ערב טוב לכולם, אנחנו ממשיכים בסדרה פסיכולוגיה של המוח והנשמה. היום אנחנו בהרצאה מספר 14 בסדרה. שבוע שעבר כידוע לכם סיימנו ביכולת של נערים מגיל 16 עד 18 להתחיל לקבל ביקורת בחיים. בזה סיימנו, אין זמן להתעכב על זה. אני רוצה לסיים את הסדרה עד פסח, משמע היום יש לנו יום שני הבא ועוד יום שני אחד ומסיימים את הסדרה. מסיימים את הסדרה, בעזרת השם. באנגלית כבר סגרנו היום, סיימנו את הסדרה ב-14 הרצאות. עברית, תמיד זה קצת יותר ארוך, כמו בסדרה של המסילת ישרים, 26 הרצאות במקום 21. זה תמיד יותר קצת ארוך, אבל ברוך השם, אנחנו מוסיפים גם יותר חומר. טוב, רב יחזקאל אברמסקי, אחד מגדולי הדור, הוא מדבר עכשיו בעניין שמה שנקרא חלישות הדעת. לפעמים אדם דעתו נחלשת. אתן לכם כמה דוגמאות. למשל, אתה לומד בישיבה 3 שנים, דוגמה, בעל תשובה, 3 שנים, גמרת 2 מסכתות. עד עכשיו, נגיד, מסכת ברכות, מסכת קידושים. פתאום בא איזה בחור חדש בשכונה, נכנס לישיבה, תוך 3-4 חודשים עבר אותך כבר. כבר הוא חריף, גאון, מיד באופן טבעי, לא שאתה מקנה בו, אתה לא מאחל לו חלילה רע. אתה רוצה שיהיו גדולים וכאב שיהיו גדולים בישראל. זו לא הבעיה. הבעיה עכשיו אתה על עצמך שואל איך לי לקח 3 שנים מה שלא לקח 3 חודשים, אז אתה נחלש באופן טבעי. זה נקרא חלישות הדעת. אותו דבר בכסף, אותו דבר בבריאות, כל מיני דברים. למשל, אחד התרופה עבדה בשבילו ולך חס ושלום לא עבד. אז נהיה לך חלישות הדעת. או שמישהו העליב אותך, אמר לך שאתה לא שווה כלום, יהיה לך חלישות הדעת. הדעת שלך נחלשת, כן? רב יחזקאל אברמסקי זצ"ל, לעת זקנותו, גר בארץ ישראל בשכונת בית וגן בירושלים. שכונה מפורסמת. הוא היה נוסע לבני ברק לומר שיעורים בישיבת סלובודקה. הייתה תקופה שהיו לוקחים אותו ברכב מהישיבה עד לשדרות רוטשילד בתל אביב, ושם היה שירות הסעות לירושלים, מוניות שירות. אז תשמעו דבר שקרה מעניין. פעם אחת הלכתי עם רב דוב שוורצמן זצ"ל בשדרות רוטשילד בתל אביב. אז בימים ההם עוד אפשר היה ללכת ברחובות. היום כבר אי אפשר ללכת ברחובות, כן? מחמת החוסר צניעות, במיוחד בתל אביב. ופתאום אנחנו רואים מרחוק את הרב אברמסקי יורד מהרכב והולך לכיוון תחנת המוניות לירושלים. רב דוב אומר לי, בוא ניגש לדבר איתו. אמרתי לו, הוא נראה עייף או חולה, לא כדאי להפריע לו. אמר לי, אי אפשר להשאיר אותו שם לבד, בוא ניגש לדבר איתו. אמרתי לו, אם אתה רוצה תיגש לבד, אני נשאר כאן. רב דוב ניגש לרב אברמסקי. רב אברמסקי אמר לרב דוב, אני רואה שם את הופמן, למה הוא לא בא? תקרא לו. רב שלמה, מיד הלכתי, כמובן הלכתי. אמרתי לרב אברמסקי שהיה נראה לי שהוא מרגיש לא טוב, לכן לא רציתי להפריע. אומר, לא, ברוך השם, אני מרגיש טוב. שומעים? אומר, לא, ברוך השם, אני מרגיש טוב, אבל האמת שאני מהורהר במחשבה שתופסת אותי. שימו לב טוב טוב, כל מילה פה חשובה. אספר לכם, מקודם כשיצאתי מהחדר שלי בישיבת סלובודקה, ראיתי את המשגיח רב משה טקוצ'נסקי רץ עם סירים בידיים. סירים של בישולים. ראיתי אותו עם סירים. שאלתי אותו, רב משה, לאן אתה רץ עם הסירים? אמר לי, יש בחדר בחור חולה, אני רץ להביא לו אוכל חם. אחד מהבחורים בישיבה. רבי משה, למה אתה צריך לרוץ עם הסירים? חסר בחורים? צעירים שיכולים לקחת לחבר שלהם, אתה ראש הישיבה, אתה צדיק, צריך לרוץ להביא לתלמיד אוכל עם סירים? אמר לי, בשולחן ערוך כתוב במדויק שעניין ביקור חולים, מצוות ביקור חולים, זה לעשות בגופך פעולה למען החולה. משהו שמצריך קצת מאמץ. הלכת, קנית לו משהו, הזזת דברים, הבאת, פללת למענו, קראת תהילים, משהו עשית. לכן אני משתדל בעצמי להביא לו אוכל. יכולתי לתת לאיזה תלמיד הוראה, קח לו אותה, כן? ואז, מה אתם חושבים קרה?
זה עכשיו שיחה בין שלושה תלמידי חכמים גדולים ברחוב, בשדרות רוטשילד בתל אביב. פרץ בבכי אדיר, ואמר לנו, האם דין מפורש בשולחן ארוך, אני לא יודע מה הוא אמר לי משהו שלא ידעתי שכתוב בשולחן ארוך, האם רב משה צריך ללמד אותי איך לקיים מצוות ביקור חולים? לא. לא ולא. זו הגאווה שלי שלא נותנת לי את זה. הוא רבי משה בכזו פשטות מביא לתלמיד סיר עם אוכל בלי שום בעיה. מי אני? מה אני? ואני הייתי עושה כל מיני חשבונות. מה, אני משגיח בישיבה? אני אדם גדול? מה, אני עכשיו אסתובב כמו מלצר עם איזה סיר? זה לא כבוד, לא כבוד התורה, כל מיני. הסיפור הזה תפס אותי מאוד חזק. לראות כיצד גדולי עולם חיו את חייהם בביקורת נוקבת על מעשיהם. הרי הוא יכול היה להסביר, כבוד התורה, איך זה לא כבוד שאני אביא, אדרבה, צריך לשלוח תלמיד, יכול לתת הרבה תירוצים. כן? אבל הוא היה כל כך עצוב ומעורר על עצמו, שהגאווה שלו לא נתנה לו לראות את האמת, שרבי משה מקיים דין בשולחן ארוך. הנה לך דוגמה מאדם גדול, יכול לתת אין סוף תירוצים. גם אנחנו אלופים בתירוצים. מה הוא אומר לשני תלמידים? הרי מבייש את עצמו, אני גאוותן. ככה אומר להם, הגאווה שלי לא נתנה לי שאני ארוץ ואביא לו סירים. אבל הוא, תראה אותו בכזו פשטות, זה לא מזיז לו בכלל, לא סובל. מי שגאוותן וצריך לעשות משהו בזוי, או אפילו שנתפס כבזוי, הוא סובל מזה איסורי מוות. המן. אתם יודעים איזה סבל עבר על המן שהוא הלך ככה עם מרדכי על הסוס? תנסו רגע לדמיין בדעתכם, אדם שכולם משתחווים לו, וכל כך חשוב לו הכבוד, ואחד לא משתחווה לו, האדם שלו בוער. אז תאר לך באיזה רמה של גאווה נוראית הוא היה. ופתאום נותנים לו להיות ככה איזה משרת עבד, ללכת עם יהודי על סוס. שיאו, איזה רש. הוא היה מעניף למות שבע פעמים, ולא ללכת את השעה שעתיים האלה עם מרדכי על הסוס. משמיים סידרו לו, איך כתוב משפיל גאים עדי ארץ. למה לא כתוב משפיל גאים? משפיל גאים. למה עדי ארץ? היית בגג של העולם. עד הארץ, הכי נמוך שאפשר השפילו אותך. לא מספיק להשפיל קצת. גם אדם שהיה נגיד ברמה של 90, הורידו אותו לרמה של 70, זה גם כן מכה אנושה בשבילו. איזה אחד שמורידים אותו בדרגה בצבא, אחד שחלם להיות איזה סגן אלוף, לא יודע, תת אלוף, אלוף משנה, לא יודע מה. עכשיו הוא כבר הגיע סוף סוף לרמה של רב סרן, מורידים אותו לסרן. הוא לא ישן בלילות. לנו זה נראה טיפשי, סרן, רב סרן, מה יש בזה בכלל? אבל אותו אחד שזה החלום שלו, הורידו אותו בדרגה. שחקן כדורגל מפורסם, מורידים אותו לספסל 10 דקות. לא כל המשחק. הוא לא ישן בלילה. זה פגיעה בכבודו, מה? המאמן מוציא אותי? הוא לא יכול לישון בלילה. כי כל החיים של האדם זה הכל גאווה אחת צרוכה. רק מה ההבדל בינו לבינינו? שהוא תפס אותם ברחוב, הוא מתוודא בפניהם. אני לא יכולתי להביא לו סיר, איזה בוש. אוי לבושה, אוי לחלימה. הסבא מסלובודקה חינך תלמיד גאוותן. בואו תשמעו איך מחנכים תניך תלמיד גאוותן. אחד מגדולי הדור אמר לי פעם ברגע של גילוי לב, שהוא מטבעו נולד בעל גאווה. הייתי גאוותן בתור ילד. ובזכות הסבא מסלובודקה ניצלתי מזה. איך? מה אתם אומרים? איך אפשר להוציא מאדם את הגאווה? בצעירותו, כשהגיע לסלובודקה, הסבא היה משתמש עם הגאווה שלו לדרבן אותו להתמדה. הוא ראה שהוא רודף כבוד, והוא רוצה שיכבדו אותו. הוא כל הזמן היה אומר לו, איך אתה תגיע למדרגה שתהיה איזה איש חשוב, וכולם יכבדו אותך, וכל העולם ידע מי אתה? בשביל זה אתה חייב להזיע בלימוד יום ולילה. הוא ידע שיש לו את היצר הזה, אז ככה הוא נשתמש בזה כדי להפוך אותו למתמיד בתורה. והוא אומר, הסבא היה אומר לי, אחד כמוך אמור לדעת את כל השס ועיון, כל הגמרא, בעל פה. היה אומר לי, בגלל שהייתי מטבעי גאוותן, זה נתפס אצלי כל כך חזק, והתמסרתי ללימוד,
בלי המשפטים האלה של הסבא לא הייתי מתמסר ללימוד. אותו דבר אם יש לך ילדים, יש לפעמים ילדים שגם כן הם אוהבים מחמאות, הם אוהבים שמכירים בזה שהם עושים משהו טוב מאוד, בדרך כלל רוב בני האדם הם ככה, תודה. רוב בני האדם הם ככה, אבל יש ילדים שממש זה החלום שלהם, ממש ממש החלום שלהם. מה החלום שלהם? שישבחו אותם על משהו גדול שהם עשו. למשל, אם הילד שלך קיבל ציון גדול במבחן, ציון טוב, עכשיו ששורחים בשבת, אתה אומר בכוונה ליד כולם, אמא, איפה השם מוישי קיבל? תביא לי לראות. אז הוא מתמלא לו החזה בגאווה, ככה כמו טווס. עכשיו, למה זה חשוב? בוא אני אסביר לכם. לכאורה, אתה צריך להגיד הפוך. עד רבה, לא תרגיל אותם להיות גפתנים. אז אני אגיד לכם מה הנקודה. ברגע שאתה רואה שהילד שלך עשה מעשה של חסד, נגיד, האבא בא עם הסלים, הוא רץ עזר לו. אז אתה צריך לעשות מזה ביג דיל. למה? הוא הרי אוהב את המחמאות. והוא אוהב שמכירים שהוא עושה משהו טוב. ברגע שאתה תנגן על זה, ראיתם איך הוא עזר? אתה אומר לאח, ראית איך משה עזר לאבא? איזה יופי, כל הכבוד, באמת אני גאה בו. ליד האורחים, הוא תמיד עוזר, האישה אומרת שבעלי מגיע עם הסלים, הוא תמיד רץ לעזור, איך הוא מתחשב וזה, הוא, מה זה בעננים. בפעם הבאה אתה כבר לא צריך להגיד, אולי הוא ילך, אולי לא. הוא כבר יהיה הראשון מחכה 5 דקות לפני שהוא מגיע. למה? ההרגשה הזאת של ההכרה, שמשפחים אותך על משהו שעשית היא כל כך גדולה. אני יש חבר אחד שיהיה בריא, קוראים לו שמחה, חסיד. הוא טבח של חסידים. אתם יודעים, גפילטה פיש, רגל קרושה, אני יודע מה, כל מיני דברים שאשכנזי, גוגל, גוגל ירושלמי, הוא גר במונרו, פעם היה גר במונסי, אדם מאוד טוב, מאוד לבבי. בקיצור, הוא היה לו פעם מסעדה של טייק אאוט, אתם יודעים, באים כל האשכנזים, החסידים, לוקחים אוכל לשבת, כל מה שצריך וכו'. והיו אנשים, לא עלינו, מנצלים אותו, מרוב שהוא טוב לב, היו לוקחים, לא משלמים, לוקחים יותר, אוכלים יותר, נכנסים מאחורי הדלפק, לוקחים לעצמם כל מיני אוכל, איך אומרים, הרגישו איתו סחבקים. מרוב שהוא היה חביב, הוא בחיים גם לא היה מאיר לאף אחד. לא משנה לו, ייקחו, ישלמו, לא ישלמו. מרוב הטוב לב שלו. אז שהוא היה עושה שמחה, כל פעם שהוא היה עושה שמחה, נגיד חתונה, נגיד זה, תמיד הוא היה מפסיד, מהכיס. אף פעם הוא לא הרוויח. אשתו פעם אחת בנעימה מתנצלת, אומרת לי, שמחה, אין כזה דבר שהרווחנו פעם מאיזה שמחה. תמיד מפסידים. אבל מה? תגיד לו שכולם שמחים, הוא לא יושן שבוע מרוב שמחה. שכולם יגידו, הקוגל היה נפלא, והעופות, וזה, איך הוא שמח. לשמח את כולם, יעני, שיקירו בזה שהוא נתן את הנשמה להכין את האוכל. פעם הוא עשה חתונה לאיזה רבי אחד, 11,000 חסידים. הוא הכיל בלילה אחד. זה מבצע קומנדו. הביאו מסעיות, סמיטרלרים, היה עם מגשים, היה לו כמובן צוות, אבל הוא מנהל את כל הזה. נתנו לו בסוף חנוכיה מכסף. אמרתי לו, יא אבל, מה זה חנוק? זה צריך 20,000 דולר מינימום להרוויח באותו לילה. מה זה חנוכיה מכסף? אומר לי, אבל הרבי אמר לי שהם כולם היו כל כך שמחים ומאושרים, והחתן והכלה, וכל הכבוד, רב שמחה, זה בשבילי, אומר לי, יוסי, מה זה כסף? העיקר, כולם היו שמחים. הוא צוחק, זה באמת מצחיק, אבל זה ככה רוב בני האדם, רק אצלו זה מדרגה קצת יותר גבוהה. עזוב את הכסף, קח את הכסף, תגיד לי מילה טובה, אני שמח. אז עכשיו, אנשים כאלה אפשר לגרום למוטיבציה שלהם לגדול מאוד על ידי שנותנים להם את האוכל שלהם. ככה רבי מסלובודקה, סבא מסלובודקה, הפך אותו לתלמיד חכם ענק. הוא קלט, זה ילד גאפתן, תחרותי, רוצה להיות הכי טוב. אז מה הוא אמר? אומר לו, אחד כמוך כבר צריך לדעת את כל השעס. מיד הוא הכניס אותו ל... איך אומרים בארץ? אטרף. מה? אתה עוד לא יודע את השעס? יום ולילה הוא ישב ולמד. לפחות,
תוך כדי שיש לך מידה שלילית, הוא נתן לך להשיג בנבר גדול. מתוך כביכול השליליות, משהו, מאז יצא מתוק. הבנתם? מאז יצא מתוק. אני אומר לכם, הרבה פעמים שמישהו קוטל אותך ומדבר עליך לשון הרע, אם אתה רוצה שזה ייפסק מיד, יש שני דרכים להפסיק את זה. דרך אחד, לעשות מלחמה 70 שנה, שניכם עד יום המוות, תתקדשו אחד עם השני. הדרך השנייה, תדאג לתת לו מחמאה רצינית מאוד, דווקא חבל, אני אוהב אותו מאוד, הוא גאון, הוא בן אדם טוב, הוא צדיק, הוא... אני לא מבין, חבל שזה ככה, זה אי הבנה, מה פתאום, הוא לא יכול להיות שצדיק כמו היה אומר כזה דבר, אני לא מאמין, זה סתם העלילה. איך שהוא שומע את זה, כל התוכניות שלו לרצוח אותך מתבטלות ברגע. למה? כי כל המלחמות, כמעט כולם, הם הכל לשם האגו. בודד, במקרים בודדים זה לשם שמיים. בודדים, אפשר לספור עליי אחוז. אחוז מהוויכוחים זה באמת לשם שמיים. על כבוד השם, על כבוד התורה, על ההלכה, אני יודע מה, על אידיאולוגיה אמיתית או לא. זה ויכוחים בודדים. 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 ברגע שאתה נותן לבן אדם איזה מחמאה שתיים, זאת אומרת, הוא לא מזלזל בי? איך כל הדיבור שלו מתחלף? פתאום לאחרת אתה מקבל מחילה, לא התכוונתי וזה, הכל מעל מקומו בשלום. אבל אם הוא חייב לך כסף, ואתה תתן לו מחמאה. לא, זה משהו אחר. כסף הוא חייב שלם לטובתו, כי אם לא הוא צריך לחזור בגלגול. הוא לא יכול להיכנס בגן עדן, אדם שחייב כספים ולא משלם, או שגזל, הוא בבעיה גדולה מאוד. טוב, נתקדם הלאה. לימים הוא נתפרסם כאחד מגדולי הדור. ואנחנו מדברים על אחד מגדולי הרבנים בעולם, לא כתוב מי זה, כי זה לשון הרע, אם יגידו שהוא בעל גאווה. אבל זה אחד מגדולי הדור, אולי הרב הזה, אולי הרב הזה, לא יודעים, כן? הרב מאיר חדש, שימו לב, אני אומר לקרוא לכם קטע, אני עומד לקרוא לכם קטע שווה מיליון דולר. ענק שבענקים. אני עומד לקרוא לכם קטע שאסור לכם לרגע לאבד את הריכוז. תשמעו מעשה ומזה תבינו כמה דברים שאמרתי בעבר, ברוך השם זכיתי לכוון לדעתו. תשמעו טוב, הרבה שנים לאחר החתונה הייתי מגלח את סקני. אני עם חלקות. זאת אומרת, הוא כבר נשוי, הוא אברך, ואין לו זקן. תקופה לאחר שהתחלתי לגדל זקן, אחרי כמה שנים שהוא היה נשוי, התחלתי לגדל לאט לאט זקן. באתי לבקר את רב מאיר חדש, זצ"ל. תראו איך בן אדם גדול מסתכל על החיים. רב מאיר אומר לו, מי אתה? מי אתה? אני מכיר אותך? אומר לו רב שלמה הופמן. לא, הוא לא אומר רב, הוא אומר שלמה הופמן. רב מאיר אומר, מי? אני לא מכיר אותך. זה אתה, הופמן? מה קרה? התחלת לגדל זקן? למה התחלת לגדל זקן? רב שלמה, אמרתי לו כל מיני הסברים והוא דחה את כולם. בסוף אמרתי לו שיש בזה עניין של נוחיות, נוחיות. הוא אמר, זה פותח את צינורות השפע. עשה לו עם היד ככה. אמר, זה אדרת פנים. כתוב בגמרא, אדרת פנים. עשה לו ככה עם היד. אמר לו, זה מראה יותר חרדי, יותר רציני. עשה לו ככה עם היד. בסוף הוא אמר לו, זה נוח. אני מתעצל כל הזמן להתגלח. זה נוח, יאללה, גודל וזה. הוא לא צריך עכשיו לתרוח כל יום יומיים, לצדר וזה. אומר לו, עכשיו אני מתחיל לשמוע טענה. עכשיו אתה מתחיל להיכנס לדרך האמת. אתה אומר שזה בגלל הצלנות. מי אמר שמותר לגדל זקן אם זה בגלל הצלנות? עכשיו מה הוא אומר לו? עדיף שתמשיך לגלח. עכשיו אם היה רב כזה עכשיו היום בארץ שאומר כזה דבר בדרשה, מה היו עושים לו? כל האפסים למיניהם היו חוגגים עליו ביוטיוב. זה רב זה? זה גדול הדור, זה לא רב, זה גדול הדור של הדור הקודם, לא של היום. תכפיל פי מאה. אומר לו, עזוב, זה לא טוב, תוריד את זה. שומעים? אומר לו, תראה איך הוא לימד אותי לחקור על המעשים שלי. מה מניע אותי לעשות דברים? האם זה בא ממקור טוב או בא ממקור רע? כל מעשה שאתה רוצה לעשות, תעשה מתוך הכרה והבנה מהו הגורם שדוחף אותך לזה. לפעמים אנשים מגדלים את זה בשביל כבוד. הוא לא אוהב את זה.
הוא לא מזדהה עם זה, אבל זה כבוד גדול. אני אשים עכשיו כובע, ילבש מגיל ארוך, חייב זקן, שהתחפושת תהיה מושלמת. גם ככה אני בא לאסוף כספים לישיבה, מי יתייחס אליי אם לא יהיה לי זקן ארוך? זה ראש ישיבה זה? נכון או לא? גם היום בארץ פוסלים דרשנים שאין להם זקן, יש כאלה שאין להם הרבה שכל בקודקודם, הם קודם כל רואים איך אתה נראה, לפי זה הם מחליטים אם אתה צדיק, רשע, אם יש לך ידע, אין לך ידע, אם אתה תלמיד חכם או אתה... הבנתם? אז הם ככה פוסלים אותך על הסף. לפעמים יש כאלה, נגיד הוא חסיד ואתה לא לבוש כמו, הוא פוסל אותך. יש אחד ליטאי, הוא ליטאי, הוא מתלבש בצורה מסוימת, ואתה לא מתלבש כמו, הוא פוסל אותך. יכול להיות תימני, מתלבש עם כל איך קוראים לזה, הגלימה הזאת של התימנים והכובעים האלה וכו', ואתה לא מתלבש אחרת, אומר מי זה זה, בשיטה שלנו זה סתם זה. זאת אומרת, טבע בני האדם, אם אתה לא כמוני, אתה נחות. יותר נכון, אם אתה לא כמונו, כמו הקבוצה שלי, אתה נחות. וזה רע מאוד, זה מאוד מאוד מסוכן גם. גם, קודם כל אתה נחשב ביסורים דאורייתא כל יום. אתה בז לאנשים, אפילו בלב. זה גם מביא אותך לידי שנאת אחים, לא תשנא את אחיך בלבבך. הרבה פעמים אנשים שונאים אחד את השני בגלל מבטא. בגלל לבוש. שנאת חינם, מה אם אני לא אוהב איך הם מתפללים, נגיד אשכנזים? אתה לא אוהב איך הם מתפללים, אתה לא חייב להתפלל איתם, אבל לחשוב שאתה יותר טוב מהם, זה כבר הבעיה. הבנתם? לא נוח לך, הם מתפללים מהר, אתה לא מבין מה הם אומרים, כל זה מובן. אבל לחשוב, אני טוב והם לא שווים גרוש, כמו שהרבה חושבים, פה מתחילה הבעיה. לפעמים יש אדם שאוהב להחמיר בהלכה. הוא מקבל שבת שעה לפני הזמן, הוא מוציא אותה שעה וחצי אחרי הזמן. אחרים לא ככה, זה לא אומר שהם לא צדיקים, אבל בעיניו הם לא שווים גרוש. למה? הוא מקבל שבת שתי דקות לפני השקיעה. אני שעה לפני שקיעה, הוא לא בליגה שלי. אני לומד 12 שעות ביום, הוא לומד רק 8 שעות ביום, הוא לא בליגה שלי. מאיפה אתה יודע? אולי השם ייתן לו שכר יותר גדול ממך. איך? אני 12, הוא 8. איך הוא יכול להרוויח יותר ממני? לך ה-12 זה עונה גדול, ולא ה-8 זה קשיים נוראים. זה הקרבה אדירה. הוא סובל רצח עכשיו. הוא היה צריך לעשות מיליונים, יש לו עבודה, יש לו זה. הוא עורק את עצמו, משכנע את עצמו לשבת וללמוד. קשה לו, המוח אטום, המוח לא מרוכז, הוא גדל בקיבוץ, בגיל מאוחר הוא חזר בתשובה. זה לא אותו דבר, אתה כל החיים שחית בין החכמים. מה זה 12 בשבילך? כלום. גם לילות וימים אתה תלמד. זאת אומרת, קשה מאוד לשפוט את האדם לפי מה שרואים, כי השם יודע נסתרות, הנסתרות להשם אלוקינו והנגלות לנו. שומעים, זאת אומרת, מה שאנחנו, זה רק אנחנו רואים מה שנגלה, מה שמול העין. אבל השם יודע את כל הסיפור של כל הגלגולים, של כל מה שמסתתר, מהילדות שלו, מה הוא עבר, אולי השפילו אותו, איזה הורים היה לו, איזה שכל נתן לו, מיליון דברים. לכן חז"ל אמרו במשפט אחד, גמרו את כל הסוגיה. אל תשפוט אדם לעולם עד שלא תהיה במצבו. אתה לא יודע מה הוא מרגיש כרגע. מה זאת אומרת? אני אתן לכם דוגמה. עכשיו למשל ראית בן אדם, נכנס למקדונלד, אוכל המבורגר לא כשר. בן אדם שעם כיפה, הוריד את הכיפה, במו עיניך ראית עכשיו. נכנס למקדונלד, התיישב, אוכל המבורגר. אומרים לך חז"ל, אל תשפוט אותו עד שלא תהיה במקומו. איזה מין דבר זה? אני לא מבין מה. אני צריך ללכת לשבת במקדונלד לאכול המבורגר לא כשר כדי לדעת שאני עכשיו יכול לשפוט אותו, אבל עוד, כל עוד לא עשיתי את זה, אני לא יכול לשפוט אותו שהוא רשע? ואמרו, אלא ראיתי שהוא אוכל טרף, מה? התשובה היא, ואם עכשיו הלכתי ואכלתי המבורגר ועכשיו אני מבין, אז עכשיו אני כן יכול לשפוט אותו? מה הכוונה עד שישפוט אותו עד שלא תהיה במקומו? הכוונה היא, לעולם אתה לא תוכל להיות במקומו. כי מה שלך נראה כבדיחה, בשבילו זה הר האברסט. מה שנראה לך כבדיחה, מי מסוגל בכלל לשבת במקדונלד לאכול המבורגר טרף, בשר כלבים וחמורים? מי יכול? באוכל לא כשר לאכול, לשבת במקום כזה לאכול? אדם שהוא חרדי, הוא שוקל כזה דבר? 100, על כל 199 זה בכלל לא ניסיון בשבילם. יצחקו עליך שתגיד. יגיד לך, נתן לך $1,000, איך שתאכל המבורגר במקדונלד. אתה משוגע? איך אתה הולך למציע לי כזה דבר? אבל יהיה אחד שילך ויוכל, גם בלי $1,000.
כי גם ככה הוא מת לאכול את ההמבורגר הזה, יום יום הוא חושב עליו. עכשיו אתה אומר, מה זה לא נורמלי זה, זה לא דתי זה, זה סתם מזויף. והתורה אומרת לך, חזל אומרים לך, אתה לא יודע את קושי הניסיון בשבילו. כי זה לא ניסיון שלך, זה ניסיון שלו. לך זה לא ניסיון, אתה צודק. אין שום סיכוי שישפיעו עליך ללכת לאכול שם טרף. אין שום סיכוי. גם אם חודש יקדחו לך בראש, זה בכלל לא עולה על דעתך. אבל הוא, הניסיון שלו קשה מאוד. דברים שנראים פשוטים לנו, קשים מאוד לאחרים. הרבה פעמים הורים עושים טעות חמורה, הם משווים בין כל הילדים. נגיד שיש להם איזה ילד אחד גדול שהוא יצא הצלחה, אוהב ללמוד, בגמרות כל היום, לא מבזבז את הזמן בספורט ובשטויות, והם מצפים שכל הילדים יהיו ככה, ואז הם מנחיתים עליהם דבר שהם לא מסוגלים לבצע. אין להם ראש לשבת כל היום בגמרות וזה. הוא רוצה קצת לעבוד, זה רוצה להיות חשמלאי, רוצים להיות דתיים, רוצים לקבוע עיתים, ללמוד כל יום, להיות אנשים טובים, לעבוד על המידות, ללמוד מוסר. מה נעשה? המוח שלו לא בנוי ל-10 שעות ביום. כן? אז ההורים מאוד מוכזבים. בכוח רוצים על השני ועל השלישי שיהיו כמו הראשון. וזו טעות חמורה. קודם כל זה לא בטוח, זה בכלל הניסיון שלהם. הוא תפקידו להיות יום אחד רב בישראל. השם נתן לו את הכלים. זה תפקידו להיות מכונאי. מכונאי. לתקן לצדיקים את המכוניות. איך הם ייסו לישיבה, למצוות. מישהו צריך לעשות את זה, נכון? צריך אחד ישר. זה תפקידו. הוא יהיה עכשיו במוסך ויהיה לו ניסיונות יום-יום. הוא יכול לעשות $1,000 בשנייה. ומה הקליינט יודע? אפשר לרמות את זה ולרמות את הגוי ולרמות את השלישי. חסר? זה גם ניסיונות קשים. זה הניסיון שלו בחיים. בשביל זה גלגלו אותו. השם הביא לו אהבה למכוניות, כל היום נשחק, מתקן. יש כאלה ילדים, אתה רואה אותם מגיל צעיר כבר. במילים אחרות, כל עוד זה לא עבירה מפורשת, מה שהילד אוהב, וזה מה שמביא לו שמחה בחיים, אדרבה, תנצל את זה. אם אתה רואה הילד שלך אוהב משחקי מחשב, כל המשחקי וידאו האלה שיש, כל עוד זה לא, אין שם חוסר צניעות או אלימות יותר מדי, סתם משחקים, מכוניות מרוץ, דברים שלא סותרים את ההלכה. הוא מכור לזה, משוגע, זה איזה מישהו יראה לו, הוא לא יושן בלילה, מתחנן אליך, תקנה לי. אתה אומר לו, אם אני אתן לך כזה מכשיר, אנחנו יכולים לעשות הסכם, מה? נגיד שאתה רואה שעכשיו הוא בקושי לומד, אתה תלמד 3 שעות ביום, כנגד, על כל שעה שאתה לומד, אני אתן לך 0.5 שעה לשחק במשחק. אתה מוכן? אני אקנה לך את המכשיר, המכשיר יהיה אצלי, כל יום תבוא, תלמד כך וכך זמן, לפי מה שתלמד, ככה תשחק. יס, יס, בטח! אתה קונה לו את המכשיר הזה, אתה משגיח שאין שם שום דבר לא קשר וכו'. ועכשיו נגיד שיש שם סתם, אני יודע מה, משחקי טניס, כדורגל, סתם ספורט, משחקים של ילדים. אתה אומר לו, אוקיי, יאללה, שב תלמד. הבן אדם יושב, עורק את עצמו, לומד, מתוך שלא לומד, הוא לומד תורה, גמר עוד משנה, גמר עוד גמרה. אז מה אכפת לך שישחק? מה עדיף שיהיה ברחובות עם הפושטקים? הרי אם הוא לא לומד תורה, זה רק עניין של זמן עד שהוא ירד לרחוב ויהיה פושטק. או שגם יכול להיות פושע, לא נורא, לא עלינו. אתם שומעים? אז אדרבה, מאז יצא מתוק. מתוך זה שיש לו חולשה לדבר הזה, תנצל את זה, להפוך אותו ללמדן. הבנתם? אני שאלתי את החבר שלי, יש לו בן גמר ש"ס 3 פעמים לפני גיל 18. כל הגמרא הוא גמר 3 פעמים, בבלי וירושלמי. אמרתי לו, איך עשית את זה? הוא אומר, הייתי משלם לו כסף לפי משניות. כשהוא היה ילד קטן, אמר לו, כמה משניות תלמד היום? הייתי נותן לו נגיד דולר על כל משנה. הוא היה צריך לדמי, כי אין כסף חינם. אתה רוצה כסף, תעבוד. מה הוא יודע לעשות? הוא יודע ללמוד, הוא בישיבה. מה הוא יודע לעבוד? כל משנה שהוא גומר, דולר, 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 דולר. כל דולר נהפך למיליארדים. וזה בן אדיר יצא לו, כל השס יודע בעל פה. הבנתם? התחתן עם צדקת, משפחה, ילדים. חרדי לתפעה, מידות, איזה ענווה, איזה דרך ארץ. הוא קורא בתורה, הוא גומר לך את הפרשה תוך 20 דקות, הוא לא צריך להכין. והוא סתם אומר, אני מכין. אני אומר לכם, הוא לא צריך להכין, הוא יודע את זה בעל פה כבר, את כל הפרשות. כבר בדקתי אותו כמה פעמים, מעכשיו לעכשיו, צריכים בעל קורא. תבוא, תקרא לנו. לא הכנתי, הוא עושה ככה פרצופי, אני אומר, לעזור אותך, מה אתה צריך להכין?
לא, לא, אני מכין ארבע פעמים. אמרתי, איך אומרים באמריקה? Yeah, right. אבל מידות, דרך ארץ, אף פעם לא תראו אותו כועס, אף פעם לא תראו אותו מתלהם. איך אומרים? זכה. זכה. כמה כאלה יש להם זכות שיוצא להם כזה בן? זה נדיר. אבל הוא היה פיקח. אם לא נתן לו את הדולר, דולר, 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 מי יודע מה יוצא ממנו היום? מי יודע אם לא היה איזה שבבניק פושטק או חילוני כבר היום? הבנתם? על זה אמרו חז"ל בתחבולות, תעשה לך מלחמה. זה של דובדבן. בתחבולות? תעשה לך מלחמה. מה זה תעשה לך מלחמה בתחבולות? כאילו, טריקים ליצר הרע. תערים עליו. מתוך שלא לשמע יבוא לשמע. טוב, נתקדם. הרב שח, בואו נשמע קצת מהרב שח. הרב שח זצ"ל שלח אליי בחור בן 26, היו לו קשיים בשידוכים. הוא ביקש ממני שיעזור לו. הבחור היה מאוד ביישן. ואימו ביקשה מהרב שח שיעזור לה, יעזור לה לשדך לו מישהי. הרב שח קרא לבחור ואמר לו שיבוא אליי. במשך חצי שנה נפגשתי עם הבחור כל שבוע. תראו מה זה רצון לעזור ליהודי, בלי כסף. חצי שנה כל שבוע. כמה שבת, כמה פגישות? 26 פגישות. חצי שנה כל שבוע, 26 פגישות. באותה תקופה יצא לי לדבר עם הרב שח כמה פעמים על ביישנות ומעצורים. כיצד זה מתפתח? למה יש אדם חסר ביטחון ביישן ויש אדם שופע בביטחון? מאיפה זה בא? ואיך ניתן לעזור לבחורים שיש להם מעצורים? פוחד לדבר, פוחד לצאת לפגישה. אתמול הייתי בלוס אנג'לס, חזרתי אתמול בלילה, הייתי בכל השבת שם. היה שם איזה בחור, שני אחים פרסים, אחד בן 38, אחד בן 36. שניהם לא נשואים, עוד גרים עם ההורים. איזה מתוקים. אני אומר לך, אנשים ממש מתוקים. ביארתי איתם לחצי שעה אחרי הדרשה במוצאי שבת, היה כבר אחד בלילה. אחד אמר לי, משפט קרא לי את הלב, לגמרי. הוא אומר לי, אני בן 38, עוד לא יצאתי עד היום אפילו לפגישה אחת עם בחורה. התחלתי לראות. אמרתי לו, למה? מה? חשבתי, אגיד לי חס וחלילה, אני חולה, בעלמו, משהו. מה קרה? הוא אומר, I don't have money. הבחורות פה בקליפורניה, אתה צריך לבוא מינימום מיליון דולר, אין לך מה לדבר על פחות מזה. רוצה בית ורוצה זה ורוצה זה, אני כבר יודע, אני רואה מניסיון של אחרים, מאה שאני צעיר. ולא הולך לי, אני, ביזנס על הפנים. אין לי מאיפה להתחיל בכלל. אין לו ביטחון ללכת לפגישה. אמרתי לו, מה? כל הבחורות בעולם הם מקליפורניה? יש ברוך השם גם נורמליות שמוכנות לחתן איתך, לא עם כסף. קיצור, דיברתי איתה, אני מקווה שהם הבינו את המסר, שני האחים האלה, אבל אני רק אומר לכם, בן אדם 16 שנה סובל, הוא לא הולך לאף פגישה. לא הלך פעם אחת לפגישה, ולא תגידו איזה מכוער או משהו, איזה בעל מום, לא יודע מה. הוא היה הולך לפגישות, הוא ודאי מתחתן כבר. אבל יש לו מעצור. זה יש לו מעצור של כסף, זה מעצור של ביישנות, זה אחד מגמגם. היה אחד, בחור אחד, מאוד, מאוד מגמגם, אבל גמגום חריף. זאת אומרת, אם הוא רוצה להגיד מילה, לפעמים זה לוקח חצי דקה, עד שיוצאת לו המילה. פתאום הוא נתקע. ממש, נתקע, ממש. כמו, אתם זוכרים שאת את התקליטים והסריטה, אתה מחזיר אותך. ככה זה קורה לו, איזה 10 פעמים, הוא מנסה להתחיל את המילה, לא יוצא לו. הוא עוצר שנייה, לא יוצא, לא יוצא. אין לו שום ביטחון אחרי לפגישות. אתם יודעים, מה הדרך לטפל בגמגום? קודם כל זה מסתורי, מאיפה זה בא הגמגום הזה? מאיפה הגמגום הזה בא? זה משהו פסיכולוגי בנפש הרי, ודאי. אבל איך זה, שאלתם את עצמכם פעם, איך האנשים שמגמגמים בדיבור, כשהם שרים הם לא מגמגמים? כן, זה מוזר. אף פעם הם לא מגמגמים באמצע השיר. מה? לא, צודק. כן, תן להם לשיר שיר. תראה, אף פעם הם לא מגמגמים. מי יודע למה? איך זה יכול להיות? מה, אני למשל, אני לא מומחה גדול, כן, אבל אני מיד הבנתי את השורש של הבעיה. כי הם לא מפרדים שהם שרים, יש להם ביטחון, הם לא מתבשים לדבר, הם שרים, לא אכפת להם. למה? אז תגיד לי למה. כי
אתה צודק, אבל למה? אף אחד לא שומע עליהם שרים, אולי הם שרים בציבור. לא, אני אומר שהם שרים בציבור. כי הם לא חושבים, שמחים, הקונפידנס שלהם עולה, אז לא חושבים יותר מדי. כמעט אמרת את הנחה, אתה צודק שהסיבה היא שהם לא פוחדים כשהם שרים, אבל אתה לא אמרת את הסיבה הנכונה. הסיבה היא, כשהם שרים הם יודעים את המילים מראש. הם לא צריכים לחשוב מה לדבר. זה טקסט שקבוע מראש. נמצא שהגמגום זה משהו במוח. שהם לא יכולים לדבר ולחשוב באותו זמן. משהו, כאילו יש איזה מין קצר חשמלי. זה משהו מהנפש. כל מגמגם או לא מגמגם בשירה, אין... אף אחד. תסתכל, כל המגמגמים, תן להם לשיר, תן להם שיר שהם מכירים בעל פה, שהם ישירו, הם לא מגמגמים. הוא מגמגם אבא שלך. תגיד לו שישיר לך שיר ותראה איך הוא שר חלק. תשמעו טוב, באותה תקופה יצא לי לדבר עם הרב שח כמה פעמים על ביישנות ומעצורים. כיצד זה מתפתח? ואיך ניתן לעזור לבחורים שיש להם מעצורים? תשמעו איזה סיפור מדהים. אמרתי לרב שח שהרמים, הרמים זה אלה שמלמדים בישיבות, שהרמים בישיבות משקיעים הרבה מאוד זמן דווקא עם הבחורים האנרגטיים, שעושים רעש וצלצולים, חריפים. ומדברים איתם בלימוד ועוזרים להם ונותנים להם תשומת לב, הכוכבים. עולם הטיפוסים השקטים, אלה הילדים שנחבאים אל הכלים והם בקושי מדברים, שהם לא עושים רעש וצלצולים ובעיות ושום דבר, לא מתייחסים אליהם, כאילו הם לא קיימים בכלל, וחבל, כי דווקא הם היו צריכים לקבל את כל היחס. זה שכבר אנרגיה, קריזמטי, מלא בביטחון, מדבר, צועק, רעש וצלצולים, הוא צריך, צריך אותך. הוא כבר עצמאי, מה אתה רוצה? זה צריכים לבנות לו את הביטחון, מסכן אילם. אין לו ביטחון. אתה צריך לקחת אותו, ללמוד איתו, לתת לו אהבה, תשומת לב, להגיד לו כמה שהוא נפלא. אתם שומעים? אני, הבן הבכור שלי, הוא היה מאוד מאוד חכם. הוא היה נגיד בכיתה א' או ב', מאוד מאוד חכם, אבל מה? הוא לא היה קורא נכון. אז המורה אמר, אולי יש לו דיסלקציה. יש אנשים שלהם בעיה בקריאה, דיסלקציה. כשקשרתי לרב בירושלים, אמר לי הרב, תגיד לי, הוא מתפקד, זה בסדר? אמרתי לו, גאון, מה, חריף, זה יודע, מבין, הכל. אומר לי, אז תשמע, אתה נותן לו תשומת לב? אמר לו, כן, אבל אתה יודע, אני הרבה לא נמצא, אני בנסיעות וזה. אומר, תשמע, תיקח אותו לאיזה פארק שם, משהו, מקום שקט, תחבק אותו, תשב איתו, תגיד לו שאתה אוהב אותו הכי הרבה שבעולם, וזה בן שלך ואתה גאה בו, וזה בכלל לא אכפת לך איך הוא ילמד בלימודים ואיך הוא יקרא, זה בכלל לא בעיה. תגיד לו, אל תדאג, אם תהיה תלמיד חכם, אני אוהב אותך, אם לא תהיה תלמיד חכם, אני אוהב אותך אותו דבר, אף פעם אל תדאג, אל תהיה בלחץ, גם אם לא תקבל 100 במבחנים, גם אם תקבל 50, שום בעיה, אין לך מה לדאוג. תהיה רגוע לגמרי. וגם אם אתה לא מצליח לקרוא, לא נורא. אז מה, מה קרה? אז לא תקרא טוב, אז מה קרה? לא נורא, אל תדאג. העיקר, תגיד לו שאתה אוהב אותו בלי תנאים, שהוא חשוב, מאוד חשוב לך, וזה, זהו. זה יפתור לך את הבעיה. חשבתי אז בלב שלי, אני לא שוכח את זה, אמרתי לעצמי, מה יש לו עכשיו מבלבל לי את עכשיו זה? זה אומר, צריך $2,000 למורה פרטי בחודש. הרבה. חייבים מורה פרטי לפני שהבעיה תחמיר. זה אומר לי, לך איתו לפארק, חצי שעה, תחבק אותו, מואה, מואה, מה, אוהב אותך, מותק, בלי תנאים, הכל ייפטר. אמרתי, הרב אמר, צריכים לשמוע, צריכים לדעת, לבטל לדעתך בפני אנשים גדולים, גם אם לא תמיד הם צדקו בסוף. הלכתי. באמת, דיברתי איתו וזה. אחרי יומיים, הרב מתקשר, אומר, אני אגיד לכם, אני אף פעם לא ראיתי כזה דבר. שלשום, הוא לא יכול היה לקרוא משפט אחד בלי טעויות. עכשיו פתאום אני שואל, מי רוצה לקרוא? קופץ. וואו. רוצה לקרוא. וקרא חלק. בלי טעות אחת. לא היה טרו. משפט אחד לא היה קורה בלי לטעות, להחליף את הסדר של האותיות וזה. זאת אומרת, הלחץ הנפשי הפנימי מתוך התת מודע משתלט לך על המעשים. הרגעת את שורש הבעיה בתוך התת מודע? נרגע עכשיו? אין לי בעיה, אוהבים אותי בלי תנאים, אני אלמד, ילך לבית ספר, לא ילך. תראו כמה הורים עושים טעויות. לוחצים, לוחצים, תהיה עורך דין, אתה תהיה עורך דין, שמעת? אם לא, אתה לא בן שלי. בסוף הוא יהיה היפי מסומם בוויליג' רק בגלל זה, בגלל הלחץ. אם היה אומר לו,
אם היה אומר לו, אני מקווה מאוד שתהיה עורך דין כמוני, אבל אני מכבד את דעתך. אם תרצה ללמוד משהו אחר, מה שתרצה אני אוהב אותך, אתה בן שלי, אני אעזור לך וזה. אז הוא היה אומר, אדרבה, אם יש לי כזה אבא גבר, משתדל ללמוד להיות עורך דין. אבל לפעמים זה, הוא לא בשביל להיות עורך דין. מה, כל אחד נולד להיות עורך דין? בקיצור, צריכים לדעת, חיים והמוות, לא סתם אמרו לך חזל, חיים והמוות ביד הלשון. ואז הוא התחיל לקרוא, ומה זה קריאה? כמו מכונת יריעה. הייתי אומר לו, בוא נלמד את הפרשה עם רשי. היה אומר לי, למה לך לבזבז את הזמן? אני חוזר עוד שעה. חוזר לי עוד שעה, היה בן 8-9. חוזר לי אחרי שעה, תבחן אותי. הייתי מתחיל שתי מילים ברשי, רשי ארוכים בפרשה. היה אומר לי את כל הרשי. אפילו לא היה יודע על איזה פסוק זה. לא הייתי קורא לו את הפסוק. רק את ההתחלה של הרשי, עונר לי את כל הרשי. זאת אומרת, מה אתה רואה? אנשים הכי חכמים, עם המוח הכי חריף, יכולים להיות אימפוטנטים, כפויים. אני כשהייתי משחק כדורגל בנערותי, בקבוצת כדורגל, היה לי מאמן מטורף, מטורף זה מחמאה בשבילו. מטורף, היום אני יודע שאין בכלל שאלה שהוא היה צריך להיות מאושפז בבית משוגעים, אבל אז היינו ילדים, מה הבנו? הוא היה כזה משוגע, שהוא היה רץ על הקווים, צורח, בועט בשלטים, דופק את הראש בקיר, רץ, באמצע משחק הוא פתאום היה רץ בפנים. תופס בן אדם, מעיף אותו החוצה, ומה זה צריכות באימונים? לא יודע אם הוא חי עד היום, אני מדבר איתך לפני 35 שנה, ואז הוא כבר היה בן 40. הוא עוד חי, לא יודע. בקיצור, אתם שומעים מה? הוא היה כל כך מקפיל לך את הדם, הרגליים שלך לא זזות. אני משחקן הכי טוב שאפשר להיות, נהפכתי לנכה בשתי הרגליים. לא יכול להרים את הכדור, הוא היה שם אותי, שם לי כדורים, תרים! אבל הייתי רועד ממנו, ראש הייתי רועד ממנו, לא הייתי יכול להרים כדור אחד. אתה אומר, בוא נשאלה, אני משחק עם חבר'ה בשכונה, מרים הרמות הכי טובות. רק אני מגיע לאימון, רק רואה את הפרצוף איכה שלו, הרגליים שלי קפואות. שם לי 50 כדורים, אחד אני לא מצליח להרים. והוא עושה ככה עם הידיים, זורק דברים, מרים איזה משהו מהרצפה, מעיף, קופץ. לא היית יכול לזוז. יום אחד הביאו מאמן אחר, לגמרי הפוך. חייכן, נחמד, אדיש. מסרת לה, יריב, גול באשמתך. לא נורא חביבי, יש ימים כאלה גם. בכלל הפוך, פתאום, כמו שושנה שפורחת, כל השחקנים התחילו לפרוח. עד כדי כך, שכבר הוא היה כזה חבר'ה, מה נתחל, הוא היה נותן לך טרמפ לתחנת אוטובוס באוטו שלו, וזה הפוך לגמרי מההוא. אז ההוא, עם כל האימה שלו, השחקנים היו קפואים, רעדו, רק בודדים שהיה להם עצמים של ברזל, עוד הצליחו לתפקד. את האחרים הוא גמר לכל החיים. הבנתם? זה מציאות של בני אדם, שאתה לא יודע מה לעשות, אתה עושה נזק. אז תשמעו איזה סיפור מדהים. הוא אומר, הרב שח, הייתי מדבר איתו על בר המעצורים, על זה שהרבנים, הם לא נותנים תשומת לב לאלה שצריכים אותה. אז הרב שח שואל אותי, האם מתקדם משהו עם הבחור? הוא שלח לו בחור בן 26 בשילוחים. אמרתי לו, מאוד קשה, אני לא יודע מה יהיה איתו. הרב שח שואל, למה? תשמעו איזה מעשה. אמרתי לו, לפני כמה שבועות הסברתי לרב, כאילו לרב שח, איך נוצרים מעצורים אצל ילדים ובחורים בגיל צעיר. הם תקועים בדברים מסוימים. ואילו בציורותו היו מתייחסים לילד הזה, שהיום הוא בן 26, אם היו מטפלים במעצורים שהיו לו בגיל 13-14, בקלות היו משחררים אותו מזה, בקלות. אולם עכשיו בגיל 26 זה מאוד קשה, כיוון שזה הרגל של הרבה שנים, מאוד קשה לשחרר אותו מהרגל של הרבה שנים. מה רואים מכאן? שאתה שם עץ בגינה, בשנים הראשונות הוא דק מאוד. אתה יכול להזיז אותו קצת שמאלה, ימינה, שיגדל ככה, שיגדל ככה. עוד מעט הוא יעווה, אתה לא יכול יותר להזיז אותו, גמרנו. כל עוד הוא דק, הוא גמיש.
אפשר ככה, אפשר לדחוף אותו, לקשור לו חבל, שיגדל לשם, שיגדל לשם. ברגע שהוא נהיה גזע, אתה לא יכול לשנות אותו יותר, זהו. הטבע שלו התייצב. אותו דבר בני האדם, לא סתם כתוב כי האדם עץ השדה. יש הרבה תכונות משותפות בין עץ לאדם. עץ, אם מטפלים בו טוב, מהזרע והצמיחה שלו, מטפלים בו טוב, כל הזמן הוא יניף פירות טובים. ילד שאתה מטפל בו טוב מהיום שהזרעת והוא נולד וטיפלת בו נכון, הוא מגיע לגיל מסוים, כל החיים הוא יביא לך רק נחת רוח. מצוות, תורה, דרך ארץ, כמו עץ. מי שלא טיפלו בו נכון בצעירותו, עבריין, סוחר סמים, בתי סוהר, הרואין, כללות, קעקועים, זנב סוס, הגיל בגבה, עושה לאבא שלו בושות בכל מקום, ואבא שלו כמו פלגמט מחייך, כאילו שהוא מבסוט ממנו, איזה בן גזי יש לי, והלב שלו נשרף, כי הוא רואה את הבן של אחי ואת הבן שלו, והוא רוצה לקפוץ מהחלון, איפה הם, איפה הוא, רואים את זה. אני הייתי פעם בקליפורניה, בא לי איזה ישראלי אחד, דבר עם הבן שלי, עשה טובה. אומר לי, התחיל לספר לי על זה, אני רואה אחד, מסכן, מחוק. אומר לי, סומם, זה, זה, טוב. בסוף הוא אמר לי משפט כזה, הוא אומר לי, אני אגיד לך את האמת, אין לי חיים, רק כשהוא נכנס לבית סוהר אני חי. רק הוא יוצא מהבית סוהר, הגיהנום שלי מתחיל. אני מתקשר למשטרה להלשין עליו, שיבוא ייקחו אותו. נגיד מצאתי שהוא הביא סמים, שם בבית, אני מתקשר למשטרה. אני יודע, אני קניתי לעצמי עוד 8 חודשים שקט, עוד שנה שקט, עוד חצי שנה שקט. ככה הגיהנום החיים שלי. ואני בלב שלי אומר, כל זה היה נמנע, היית שם אותו בישיבה במקום בבית ספר עם כל הבהמות שם, כל זה היה נמנע. אם מגדלים ילד לא נכון, משלמים מחיר כבד אחר כך. זה לא צחוק, מה אתם חושבים? פתאום הרב שח פרץ בבכי, שאמרתי לה, היום קשה להציל את הילד הזה. אם היום מטפלים בו לפני הרבה שנים, היה קל. הרב שח פרץ בבכי אדיר ואמר לי, כמה אני מפחד מהגיהנום. מי יודע איזה מכות אני הולך לקבל שם. אם שוט ירביצו לי. כי אתה צודק, אלה שבאים אלינו, אנחנו נותנים להם את כל הזמן שלנו, שהם בכלל לא זקוקים לזה. ואלו שזקוקים לזה, אין לנו זמן בשבילם. ועכשיו אתה אומר שגם אתה לא יכול לעזור להם, כי הזניחו אותם כל כך הרבה שנים. זאת אומרת שהילד הזה היה צעיר בישיבה, לא נתנו לו את מה שהיה צריך. עכשיו שרוצים להציל אותו כבר מאוחר, אתה אומר, אה? שאלה. בגיל 16 הוא אומר לו, אפשר היה לשחרר את הילד הזה בקלות, בוא נראה מה הכוונה. בחור ביישן, אין לו ביטחון לדבר. הוא לא משתתף בשיחה עם החבר'ה, בכיתה הוא תמיד שקט, הוא תמיד מתבודד לו באיזה פינה, הוא לא משתתף במשחקים. כולם חושבים שהוא זה יצור מהחלל החיצון. זאת אומרת שיש לו איזה מעצור, משהו גורם לזה, זה לא התנהגות נורמלית. יש כרגע בעיה, עכשיו צריכים לטפל בבעיה, אי אפשר להזניח אותה ולחשוב יום אחד זה יסתדר. צריך לשים לב לכך ולשחרר אותו. יש הרבה בעלי כישרון שבילדותם דיכאו אותם בבית או בחדר, בבית ספר או בבית. והם מפנימים את זה, הם קיבלו את כל הסבל, וזה הכל נספג, והם לא דיברו עם אף אחד על זה. וזה מתפתח אצלם למעצור לא טבעי. או שהוא לא רוצה לצאת לשידוכים, או שלא אכפת לו מה יהיה איתו, שהוא כל היום במיטה, או שהוא מתבייש ולא מדבר, או חס וחלילה שהוא הולך לסמים, זה עוד יותר גרוע, שכבר עכשיו עוד מעט ימות לך גם בגלל זה. בישנות ופחדים, זה נהפך בסוף להרגל לכל החיים, אם לא מטפלים בזה מיד. זה הרבה הורים שישמעו את הסדרה הזאת, ואני מקווה שהם יתעוררו, אם יש להם כזה ילד, מיד עכשיו להתחיל לטפל בזה, לקחת אותם לפסיכולוג שימצא מה שורש הבעיה, הכי טוב לרבנים טובים שמפינים בפסיכולוגיה, שידברו וישחררו מהילד הזה את הלחץ עכשיו, ויבנו לו את הביטחון, כי אחר כך יהיה הרבה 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 יותר קשה. רבי מאיר חדש זצ"ל היה לוקח בחור כזה ומדבר איתו בלימוד על הסוגיה שלמדו בישיבה. אחר כך רבי מאיר היה ניגש לקבוצת בחורים ומדבר איתם בלימוד
ושואל אותם קושיות. והיה אומר להם, שמעתי מפלוני תירוץ, מאותו ילד נכשל, אותו ילד ביישן. הוא היה אומר להם, אתם יודעים מה התשובה לשאלה? הוא היה מתרץ, הוא היה נותן את התשובה, והיה אומר, הילד הזה אמר לי את התשובה, כדי להפוך את הילד לכוכב בישיבה, שיתחילו להתייחס אליו בהערצה. מה, אתה לומד איתו לבד, והוא אומר לך כאלה תירוצים? ואנחנו לא הרחנו אותו מספיק. שומעים? כן? לא הרחנו אותו מספיק. וככה הוא פרסם אותו, וזה עשה לו טוב על הלב. אחרי כמה פעמים שהוא היה עושה את זה, היה נותן לבחור ביטחון, וגורם לו רצון לדבר, ולאט לאט הוא היה משתחרר מהמעצור שלו בילדותו, ונהיה נורמלי. וכבר אין לו יותר מעצור. פעם אחת כשישבתי אצל הרב שח, הוא התחיל לומר לי שיש קבוצה של רבנים שהגיעו להתלונן אצלו, שראש הישיבה שבה הם מלמדים מעכב להם את המשכורת. לא משלם להם משכורת כבר חודש, חודשיים. הרב שח ביקש ממני שאדבר עם ראש הישיבה הנעל שיסדר להם את המשכורת בזמן. אמרתי לו, אני מכיר את ראש הישיבה הזה, ואני מכיר גם את המקרה, ואני יודע בוודאות שהראש ישיבה הוא 100%. הוא לא עיכב להם כלום. הרב שח עונה לו, לא יכול להיות. אם כולם באו להתלונן, ודאי שיש משהו. איך אומרים? אין אשן בלי אש. הוא דחה אותי. שמעו אותו. רציתי לשאול את ראש הישיבה, שמעתי שבירושלים מדברים על כבוד הרב לשון הרע. כל מיני דברים. היום מדברים על הרב שח הרבה, היה לו הרבה מתנגדים, כי הוא היה אומר את האמת בפנים. אז היה לו הרבה מתנגדים שתמיד דאגו לדבר נגדו. רציתי לשאול אותו, כבוד הרב, האם זה נכון מה שאומרים עליך בירושלים? הוא היה בבני ברק, ובירושלים פרץ נגדו כל מיני... טוב. הרב שח, שלמה, אתה מכיר אותי. זה נראה לך שאני מסוגל לעשות מה שאומרים עליי ברחוב? אמרתי לו, ודאי שזה לא נכון. המשכנו לדבר על הרבנים שבאו להתלונן. לאחר כמה דקות, שוב שאלתי את הרב שח. תראו איזה גאון הוא היה, איך הוא ידע לחדור לנפש של הבן אדם, להוציא ממנו הודעה. שמעתי שמספרים עליך כך וכך. הוא אומר לרב שח, עוצר אותי הרב שח, אומר לי, שלמה, ממתי אתה שומע לשון הרע וסיפורים ועלילות שממציאים ברחוב על אנשים? הרי אתה מכיר אותי ואתה יודע שזה לא נכון. אמרתי לו שוב פעם שנייה, ודאי שזה לא נכון. אבל למה כבודו טוען שאם הרבנים באו להתלונן על הרב ההוא, ודאי שיש לה משהו, שזה חייב להיות אמת? הרי אני מכיר את הראש הישיבה הזה, ואני יודע שהוא ישר כמו סרגל בענייני כספים. עצר אותי הרב שח, ופרץ בבכי. קם ונשק אותי על מצחי. אמר לי, אתה צודק, איך טעיתי? תודה רבה שהעמדת אותי במקומי, והעמדת אותי על האמת. זה ההבדל בינו לבינינו. אנשים טועים. אנשים לפעמים מגיעים למסקנה לא נכונה על מישהו. שמוכיחים אותם, פה אתה יודע אם האדם גדול או שהוא אדם קטן מאוד. ברגע שהוא רואה שמה שאמרו זה אמת, הוא מיד מודה ואפילו בוכה ומוחץ לך את היד ומנשק אותך, הוא אומר, תודה רבה שיירת את עיניי, חטאתי, אביתי, פשעתי, אני אלך להתנצל. זה האדם גדול. לא יעניש אותו כלום על מה שהוא חשב, או מה שהוא הגיע למסקנות לא נכונות. להפך, עוד הוא יצא לו מזה, מאז יצא מתוק, על זה שהוא הודע על האמת, מודה ועוזב ירוחם. אבל יש כאלה, מה שלא תראה להם, בגלל האגו, כבר אמרתי, לא חוזר בי. מה, אני אעשה מעצמי צחוק? אני כבר אמרתי, לא חוזר בי. לא חוזר, אולי אני אפסיק לרמוס אותו, אבל אני בחיים לא אגיד שטעיתי במה שאמרתי עליו. וזה בעיה. הרב שח ידע תמיד להודות על האמת. אמרת לו משהו בפנים, מיד, אם הוא לא פרץ בבכי, לפחות הוא מיד הודה. התקדמנו יפה היום.
בואו נראה אם יש עוד, נדחוף עוד משהו קטן כדי לגמור פה את הפרק, או שמתחיל פה נושא חדש. טוב, עוד דבר אחרון וממש שתי דקות ונסיים. רב גדליה אייזמן, החברות המבוגר שלי בעבודת השם. יש כזה דבר ברבנו יונה, כתוב, המעלה בקנה לך חבר, כתוב בפרקי אבות, קנה לך חבר. מה זאת אומרת? תקנה חבר בכסף. מה זאת? קנה לו אוכל, תקנה לו דברים, לפעמים תן לו כסף, אין לו כסף נגיד לדברים מסוימים, אל תדאג, אל תהיה קמצן. אם הוא בן אדם טוב וחכם וכולי וצדיק, גם אם הוא עולה לך כסף, משתלם לך, כי חברים טובים קשה למצוא. תעזור לו, כלכלית. זה שהחבר יעזור לך להכיר את עצמך. בדרך כלל לאדם קשה להכיר את עצמו. הוא צריך, הוא כולם מנפחים את עצמם. אני ואני, אני הכי טוב, אני. בזכותי, אמרו לי, הבטיחו לי. אומר לך רבנו יונה, יש שני סוגי אנשים, יש כאלה כל הזמן עסוקים בלנפח את עצמם, יש כאלה מורידים מערכם. לא, מי אני, מה אתה, אתה טעית, אני לא כזה, מה פתאום, אני לא ככה, אתה טועה, זה לא אני, אין להם גם ביטחון. להכיר את האמת מאוד קשה, אדם להעריך את עצמו נכון, מ-0 עד 100 אתה מונח באיזשהו מקום, 60, 65, 65 וחצי, אתה מונח באיזו דרגה מסוימת, כן, מ-0 עד 100. לשים בדיוק את האצבע, זה הערך שלי בשמיים, כמעט בלתי אפשרי. לא כמעט, בלתי אפשרי. אתה יכול להגיד, אני בערך 50-50. 50% צדיק, 50% רשע. אני 80-20, אני 70-30. קשה מאוד לדעת. לכן צריך אדם צדדי, רב או חבר טוב, שיכול להגיד לך את האמת על עצמך בפנים. הגאון מווילנה שכר את המגיד מדובנה בכסף. אני אשלם לך משכורת חודשית, תהיה שוטר שלי. כל יום תראה מה שאני לא עושה בסדר, מיד תתקיף אותי. שלם לך לקטול אותי. אז הוא אומר לו, למה אתה צריך לשלם לי את זה? זה חיוב שלי מהתורה, אני הוכיח תוכיח את עמיתך. הוא אומר לו, לא. אם אני לא אשלם לך, אתה תתבייש להגיד לי את כל האמת. תגיד חלק, אם בכלל. אבל עכשיו שאני סוחר אותך בתשלום, גזלן אתה ודאי לא. אתה לא תעלים ממני אינפורמציה ששילמתי עליך להגיד אותה, כן? אם אתה בלש, שכרו אותך לעשות עבודה. אתה חייב להגיד את מה שגילית. מה זה עכשיו אתה אומר רק רבע, מה אינפורמציה? בשביל מה שילמתי לך? עבדת חודש חקירות, בסוף אתה אומר לי רק מה שגילית ביומיים? זה גזל. שומעים? אז הוא אומר, המעלה בחבר, זה לא עכשיו מדובר על חבר שאתה מתמודד מולו, שאני יודע, יש ביניכם מאבקים, לא מדובר על זה. מדובר על אחד שאוהב אותך והוא אובייקטיבי, הוא איש אמת. בואו אני אספר לכם על החברות שלי עם רב גדליה אייזמן, זצ"ל. הוא למד בקלנץ, אחר כך בקמניץ, אצל רב ברוך בר, לייבוביץ', אלה גדולי עולם כל השמות האלה, כן? הוא היה נחשב מחשובי התלמידים של רבי ברוך בר, לפני מלחמת העולם השנייה. שומעים? בקיצור, הוא היה הרבה יותר מבוגר ממנו ב-11 שנים. בישיבה. 11 שנה הבדל זה המון בישיבה. היינו בידידות מאוד קרובה. בקיצור, הוא היה מלמד אותו עבודת השם. גמרא וזהו, אני לומד, אבל עבודת השם. תראו מה הוא כותב. רב גדליה, שימו לב מה הוא אומר לו. זה לא חוכמה להיות נחמד למי שנחמד לך להיות נחמד אליו. תרגום. זה שאתה נייס, למי שכיף לך להיות אליו נייס, מסיבות כלשהם. בן אדם עכשיו הולך לפגישה עם בחורה. איך אומרים בארץ? נדלק עליה. כל הנחמדות שלו נשפכת לו מהאוזניים. פתאום היא הג'נטלמן קם, מזיז לה את הכיסא, היא עומדת, הוא גם כן עומד, הוא מוציא, הוא פותח לה את הדלת של המונית, מזיז, פותח. מה זה נהיה ג'נטלמן? מאוד נחמד, פוחד בטעות לא להתפרץ לדבריה, למרות שבשכונה הוא קוטל את כולם. יש לו כרגע אינטרס חשוב מאוד, הוא לא רוצה להפסיד אותה, רוצה שהיא תהפך לאשתו. אז הוא מאוד נחמד אליה, כי כיף לו כרגע להיות נחמד. כי כל הנחמדות הזאת גורמת לי להצליח במשימה, אז אני מבסוט. או
אחד עשיר, הגביר של העיר, מגיע לאיזה ישיבה לביקור, ישר כולם מתחנחנים אליו. לא, למה כבודו יושב פה? מה כבודו? הוא לא תלמיד חכם. בוא ליד הרב, הכנו לך מקום וזה. שמעתם? להיות נחמד לאנשים שיצא לך מהם טוב, שמשתלם לך, זה לא מראה שאתה בכלל נחמד. ייתכן שאתה גם צבוע ונוכל. ייתכן, לא תמיד. אבל נחמד ודאי אתה לא. מתי נדע אם אתה נחמד? אם אתה נחמד לכל אדם, ילד, מבוגר, איש, אישה, יהודי, גוי, חכם, טיפש, צדיק, לא כל כך צדיק. אתה אדם חביב ונחמד, אכפת לך מאנשים, אתה לא אגואיסט. לפעמים אתה הולך לבנק, יש לך כמה פקידים או פקידות. יש כאלה מטבעם אנשים טובים, טובי לב. דברים איתך, מה שלומך, למה אתה נראה ככה וזה, וחכה בוא נראה מה אני יכול לעשות בשבילך, תן לי לבדוק, קם, הולך, 50 שאלות שאלת, עונה לך באדיבות. הוא לא חייב. יכול לחתוך אותך קצר, יאללה, עוף כבר, מה אתה עכשיו באת להתמחל לי פה, כן? ויש כאלה, איך שאתה מתיישב, כבר הם אוכלים אותך עם המבט. אתה רואה שאם הוא היה יכול, היה חונק אותך, מה באת לתת לי עכשיו עבודה? שומעים? אותו דבר שיש לך קופאית, יש כאלה עוזרים עם המצרכים, יש כאלה לא מסובבים את הפנים. הכל עניין, לפעמים אתה מתקשר לשירות לקוחות, נופל לך איזה גוי נחמד כזה, 3/4 שעה, סבלנות, אתה בקושי מדבר אנגלית, כל מינה שנייה אתה טועה, הוא לא איבד את הסבלנות, הוא לא מתעצבן, לא מדבר איתך בדחף, שום דבר. No problem, sir, let me see. זה אדם מטבעו נחמד. מי אתה בשבילו בכלל, שהוא צריך עכשיו לאכול ממך 45 שעות? האם חסר? תשים מישהו שמדבר אנגלית בטלפון, אני לא יכול לדבר איתך. הבנתם? מציאות, הרבה פעמים אנחנו אומרים, איזה גבר הבחור הזה, איזה נחמד הוא, ראית איך הוא מתנהג להוא ולהוא ולהוא, חכה חכה. אתה יודע למה הוא נחמד להוא? הוא בן של הגביר. לבן של זה הוא לא נחמד. אני עכשיו הייתי פעם לא מזמן באיזה מקום, פנה אליי איזה יהודי, הוא אמר לי, אני מלמד ילדים לבר מצווה, קריאת התורה. אומר לי, בבית כנסת מסוים, הרב אמר לי, אל תביא לכאן את הילדים לשבת לבר מצווה. זה שאתה מתפלל פה ואתה חבר בקהילה, בסדר. אל תביא לנו ילדים חילונים לבר מצווה. שאלתי אותו למה, אמר לי הרב, זה הורס את כל התפילה של שבת, הם באים לפה במכוניות, טלפונים, אנשים באות לא צנועות, הורס לכולנו את התפילה ואת האווירה. אני מוותר על הכסף שלהם, מוותר על התרומה, מוותר על הכל, על האוכל. פה זה מקום קדוש, ואם הם לא, הם לא, הם לא יודעים, לא שהם עושים מרוע, הם לא יודעים מה זה שבת, הם אפילו לא מתביישים, מוצאים טלפון באמצע שבת, מתחילים לצלם, באים עם האוטו, עומדים על המדרכה מול הבית כנסת, בלי בושה בכלל, מוזיקה באוטו. אל תביא אותם. האם הרב צודק או לא? מיליארד אחוז צודק. מיליארד אחוז. הם לא מסוגלים לבצע את מה שהתורה מחייבת. אין גם במי לבוא לתלונות. זה לא עכשיו שהם אשמים במשהו. ככה גידלו אותם, ככה חינכו אותם. אין מה לעשות. ואז הוא אמר לי, אמרתי לו, אז מה אתה רוצה? מצוין. אז הוא אמר לי, לא נכון, לא מצוין. לפני כך וכך שבועות היה כאן בר מצווה, גם מחלל שבת, והוא כן אפשר. אמרתי לו, למה? הוא אומר, כי נתנו לו מראש צ'ק של 10,000 דולר. אז תגיד, הכסף מכשיר את העבירות? אז כבר לא היה מה לענות לו. זאת בעיה. זו באמת בעיה. הוא אמר, למה איפה ואיפה? הוא אמר לי, אני מסכים עם מה שהוא אמר לי. כשהוא אמר לי את זה, לא דיברתי מילה. כל הילדים שלימדתי אותם, לא שלחתי אותם לפה, למקום הזה. אבל עכשיו שראיתי שאת המחלל שבת הזה הוא כן חיבד, אז מה? אז מה אתה נותן לי? הבנתם? מה יצא מפה? לא סתם אומרים כסף יכשיר ממזרים. כסף מעבר את העיניים של החכמים, לפעמים. לכן כמה לא כדאי לקחת כסף, על כלום, על כל שירות דת. לא על גיורים, ולא על לימוד, ולא על הדרשות. לא כדאי לקחת כסף. צריכים להתקיים משהו, לא? צריכים להתקיים.
אני מוכן לעשות איתך ניסיון. תיקח שני דרשנים, תגיד לאחד תחייב כך וכך על כל דרשה, ותגיד לשני אל תחייב כלום, תגיד לאנשים, אם ישאלו אותך כמה אתה מחייב, תגיד להם אני לא מחייב כלום, אני בא ללמד אתכם, מה שתרצו לתת, תבוא עליכם הברכה. ואני מתערב איתך שבסוף השנה השני יעשה יותר כסף מזה שמחייב על הדרשות. אתה יודע למה? כי האנשים הם לא מטומטמים. נכון שיש הרבה מטומטמים, אבל לא כולם. ויש אנשים שהם יש להם הרבה כסף. כשהם שואלים אותך כמה תיקח לבוא לעשות דרשה, ואתה אומר להם נגיד 500 דולר או 2,000 שקל בארץ, לא יודע כמה, אני מחייב 2,000 שקל לדרשה, הוא ייתן לך 2,000 שקל. או שלא יזמין אותך, הוא יגיד לך טוב אני אחזור אליך, או שכן או שלא. אבל אם אתה אומר לו שום דבר, אני לא בא בשביל כן, אני בא ללמד תורה, הוא יכול להיות שייתן לך 10,000 שקל גם, לא חסר לו כסף, יגיד זה צדיק. נכון. הבנת? נכון שרוב האנשים אין להם את השכל לחשוב ככה. כן, אבל מישהו שרוצה ללמד לבעל מצווה למשל, אני עכשיו יש לי קשה למצוא מישהו לבן שלי. זה כבר משהו אחר, זה כבר ממש עבודה יומיומית, וזה לוקח הרבה הרבה זמן. אבל אני אגיד לך מה, אני מבטיח לך שאם היה בא איזה מלמד ואומר לך תן לי מה שאתה יכול, היית רוצה לתת לו יותר מאחד שמחייב. זה כולם ככה. ככה כולם. הבנתם את הנקודה? כי אנשים מעריכים את זה שאתה ישר ואתה לא תאהב בצע. ברגע שאתה שם מחירון, זה כבר נהיה ביזנס, זה כבר לא תורה. הרי כתוב מפורש, מה אני בחינם, אף אתם בחינם. השם אמר, אני לימדתי אתכם תורה חינם, תלמדו אחד את השני חינם. היי, מה יעשו? חייבים לתת להם כסף. מואל, כתוב בשולחן ערוך, חייב לבוא בחינם. אז מה, תיתן לו לבוא לבדוק את התינוק, אחר כך יבוא לברית, אחר כך יבוא עוד פעם, אחר כך לבדוק שהתינוק בסדר, שלוש פעמים יבוא בשבילך ירוץ, ולא תיתן לו מעטפה, אתה כזה פושע? אבל כתוב בשולחן ערוך חינם, כתוב חינם למי שאין מה לאכול, וגם כתוב שהמוהל לא יבקש כסף, אבל אתה איפה הראש שלך רשע מרושע? אתה מוכן ללכת שלוש פעמים לעבוד של אנשים שינצלו אותך? היית מדבר עליהם חמש שנים לשון הרע. במיוחד שהוא גם עוד עשיר גם. כן? אם תזמין את אובמה לתת דרשה, אתה יודע כמה יעלה לך? חוסיין אובמה, 200,000 דולר ל-40 דקות. תזמין את הרב הכי גדול בעולם לדבר 40 דקות, נותן לו מעטפה 500 דולר. לאובמה הוא שילם, יהודים אני מדבר, לא מדבר איתכם סתם סיפורים. יהודי מזמין את אובמה לדבר אצלו במפעל, בחברה, 200,000 דולר הוא משלם לו, לחוסיין. או לאיזה, איך קוראים לזה? מוטיביישנל ספיקר. אחד שמדבר, איך קוראים לו? רובינס, רובינס, מדבר על כל מיני דברים, מוטיביישנל. אלה לא באים בפחות מ-40,000 דולר לדרשה. אלה אנשים הכי מסכימים. יבוא לו הרב הראשי, עוד הרב, אנחנו מאוד מעריכים שבאת. הנה. 180 דולר, לא 1,000 דולר. אובמה 200,000 דולר, ביל קלינטון 150,000 דולר. ביל קלינטון 150, למה אתה מבקר אותו? 500,000 דולר מינימום, מינימום. וואי וואי וואי, זה לא נגמר. לא סתם כתוב עולם השקר, הבנתם? יהלומים קונים בגרושים וחולות וזכוכיות, משלמים עליהם מיליונים. טוב, אני ממש מסיים. אומר לו ככה, זה לא חוכמה להיות נחמד למי שנחמד לך להיות נחמד אליו. האם לכל יהודי סתם ברחוב אתה גם נחמד? לאנשים שאין לך מהם טובות הנאה אתה גם נחמד? או רק לחברים ולידידים שלך אתה נחמד? יש הרבה פעמים תשמע בארץ בן אדם אומר, מה לי ולא? מה לי ולא? מה, אני חייב לו משהו? לא. לא, אתה לא חייב כלום, להשם אתה חייב להיות בן אדם. השם נחמד אליך, גם לך לא מגיע. מגיע לך אוכל? לא. מגיע לך חמצן? לא. מגיע לך אישה וילדים? לא. בית מגיע לך? מכוניות? לא. מוח עובד מגיע לך? לא. הרי אתה רק עושה שטויות איתו. סיפר לי אתמול אחד שבספר של חכם בן ציון אבא שאול כתוב דבר מעשה מאוד יפה. אחד בא אליו, הביא לו כוס קפה. שם לו כוס קפה. הוא היה יושב ליד איזה שולחן. אומר לו, לא מגיע לי כרגע הקפה. אומר לו, מה? אומר לו, אתה רואה ספר פתוח? אומר לו, לא. אומר, אז לא מגיע לי לשתות קפה.
למה אתה מכבד אותי, הבאת לי עכשיו קפה? כי אני אמור להיות למדן, נכון? עכשיו אתה רואה, הנה אני מתרשל, לא לומד. הגמרא לא פתוחה. מאלה שהגמרא תהיה פתוחה ותביא לי קפה, אתה יכול להגיד שמגיע לי כוס קפה. אני עמל בתורה. סתם אני יושב בטל, מה אתה מכבד אותי? על הפרטי פרטים הכי קטנים האנשים האלה הסתכלו. אומר לו, האם ראית אותי איך שאני מתנהג עם מי שאיני מכיר? את מי שקשה לי להיות על ידו? איזה צ'חצ'ח אחד, איזה אחד כופר, איזה אני יודע מה גוי אנטישמי. קשה לעמוד ליד האנשים האלה, מאוד קשה. בלי לעשות פרצופים וככה להתמלא באש. ולהישאר נחמד לכולם, זה מעלה שקשה להגיע אליה. זה היה בשבילי חידוש, אבל אחרי שנים ראיתי בגאון מבינה שככה הוא מגדיר את מידת החסד. וזה סיימנו. דהיינו להגיע לשלמות במידת החסד, זה דווקא שאתה עושה חסד לכל אדם. לא לחברים ולזה, כן? אבל אם אתה עושה חסד רק למי שנחמד לך לעשות לו חסד, זה עדיין לא מוכרח שאתה בעל חסד בכלל. ודווקא אם אתה מסוגל לעשות חסד לכל בן אדם, כל יהודי, פרדי, אשכנזי, תימני, גר צדק, לא יודע מה, חסיד, זה מוכיח קניין במידת החסד. אני אין אצלי איפה ואיפה, כולם אני אוהב, כולם צדיקים, כולם נבונים, קשה, לא קל. הרי כתוב על החסידה, חסידה זה עוף, למה היא לא קשרה? כל העופות האחרים, היא לא עוף טורף, זה לא כלום, היא צריכה להיות קשרה. כתוב, למה קוראים לה חסידה? כי היא עושה חסד. נו, אז מה? אז זה טוב מאוד, אבל היא עושה חסד רק עם חסידות, לא עם עופות אחרים. את לא אחת משלנו. וזה מעניין כבוד הרב שחסידה מבחינה גופנית, היא, המבנה שלה ושל תרנגולת הוא אותו דבר. אז זה מה שאני אומר. אז אומרים לך חז"ל, חסידה היא בעלת חסד רק עם הבן מין שלה, עם חסידות. זאת אומרת, החסד שלה לא שווה גרוש. אם אתה חסיד, דוגמה בחסידות מסוימת, ובא יהודי שהוא לא בחסידות, עכשיו הוא צריך עזרה ואתה לא רץ בדיוק אותו דבר לעזור לו כמו חסיד אחר, סימן שכולך בלוף. אז למה קוראים לה חסידה? כי אני אחרי זה, זה דבר יותר מזה. אדרבה, כדי, לדע... כדי להגיד לך שהיא עושה חסדים, אבל הם לא שווים גרוש. זה כל העניין. שומע? אחר כך התחלתי להבין מה כוונת המילים הטוב והמטיב לרעים ולטובים. איך משבחים את השם? הטוב, השם הוא טוב, והוא מטיב. למי הוא מטיב? לרעים. ולטובים. קודם כל אמרו רעים, אחר כך לטובים. למה? איך השם מטיב לרעים? אבל כתוב מפורש, שומר השם את כל אוהבה ואת כל הרשעים ישמיד. אלא, עד שהוא ישמיד אותם, 70-80 שנה פה בכדור הארץ, נתן להם חמצן, והוא יודע מה הם הולכים לעשות עוד דקה. הוא בדרך לעשות עבירה חמורה. ואני צריך לתת לו עכשיו חמצן בזמן שהוא הולך לרצוח מישהו. והיה צריך לתת לו כוח לזוז וללכת, והמערכות שלו עובדות, והוא נושם, ואוכל, ויש לו יציאות, וכל מה שצריך. אני צריך 70 שנה לתת לנבל הזה יחס, ולטפל בו, ולדאוג לו, וכל מה שאני עושה בשבילו, הוא לוקח ומשתמש בזה נגדי. ואני עדיין נחמד אליו. סידרתי לו עבודה, ועכשיו הוא קנה בית. ואפילו פעם אחת בחיים לא אמר לי תודה, להפך, מתכחש אליי. כותב עליי בדיחות באינטרנט. שומעים? יש מעלה, יש גדלות יותר גדולה מזאת? תחשבו רגע. אתה היית מסוגל לברוא, אם היה לך את היכולת לברוא עולם או עיר, נגיד שהשם נתן לך כוח בידיים, עשה כל מיני הוקוס פוקוס, אברה קדברה, לבנות עיר, ולשים שם אנשים, ולעצב אותם, ולהחיות אותם. היית יכול להחיות אנשים שיורקים עליך יום יום? יום אחד היית יכול לישון בלילה? מה, למה אתה עצבני, משה? לא יכול לישון בלילה. מה? נתתי היום כל היום חמצן לזה שמקלל אותי וכותב נגדי כל היום באינטרנט. אני לא יכול לישון, לא יכול להסתכל על עצמי. מלך הביזיונות. הבנתם? כלומר, נותן גם אוכל וחמצן ושידוך וכל זה לאנשים שלא מגיע להם בכלל לנשום. זה פירוש הפסוק, הטוב והמטיב לרעים ולטובים. בעזרת השם סיימנו את דרשה מספר 14, ניתן לכם קצת בשבוע הבא
נדבר על ההנאה מכבוד, מה השורש שלה, כל העניין הזה של כבוד ואגו, אחר כך איך מרפאים מחלות נפש, שכולנו יש לנו מחלות נפש, מי יותר מי פחות, סימפטומים, כל מיני בעיות נפשיות, איך מרפאים אותם לעומת מחלות פיזיות. נכון שאדם חולה מחלה פיזית יש דרך לטפל, מחלות רוחניות זה דרך אחרת לגמרי, שיעור מאוד מאוד קריטי, שבוע הבא, לא לפספס אותו. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. יישר כוח, יישר כוח.